אם כן, יום העצמאות, כידוע, ריבונו של עולם רצה שיהיה לו עלי אדמות ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה מה שהוא רצה. לא רק יחידים שהם טובים וקדושים, כי זה יש גם אצל אומות העולם. לפני אברהם אבינו, בזמן אברהם אבינו, חיי אברהם אבינו, אלא עם קדוש, עם ישר, עם עם צדק, עם יושר, עם אמת, עם קדושה, עם טהרה, שזה דבר שהגויים בינתיים לא מסוגלים. לעתיד לבוא זה יהיה. לעתיד לבוא ותמלא כל הארץ, דעת את השם, כמים לים מכסים, אבל עוד לא עכשיו. אבל אנחנו יכולים. אנחנו נעשה, כל המין האנושי יעשה. זה לא מספיק שאתה צדיק, אתה צדיק. אבל החברה מושחתת. עוול, סבל, שחיתות, לכלוך. אבל אנחנו לא הצלחנו. אם אנחנו הצלחנו, אז מה, אנחנו יותר טובים מהגויים? הגויים לא יכולים להצליח. אנחנו יכולים. אבל לא הצלחנו. לא הצלחנו, אבל פעם הבאה נצליח. אחרי 2000 שנות גלות, ייסורים קשים, החליט הקדוש ברוך הוא שהגיע הזמן. להקים מדינה שהיא יסוד כיסא השם בעולם. ואז התעורר בעם ישראל, תשוקה התעוררה, תשוקה גדולה של שיבת ציון, של בניין הארץ, ולהקים מדינה וצבא, וקמנו מדינה. המדינה הזאת היא כבר ממלכת כהנים וגוי קדוש? לא. אבל היא מסוגלת להיות, והיא תהיה. מתי היא תהיה? לא יודעים. אין לנו נביאים. וגם אם היו נביאים, לא בטוח שהיו יודעים. נביאים לא יודעים את הכל, רק מה שהשם אומר. ובמיוחד שזה תלוי בנו. כמה שנתאמץ. אבל זה עדיין רחוק. מחר פה יהיה מדינה קדושה. אם השם יעשה נס, אם השם יעשה נס, זה יהיה. אבל אין סומכים על הנס. והקדוש ברוך הוא לא תמיד רוצה לעשות ניסים. לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא יראו מלחמה. ושמו מצרימה. אז הוא עשה סיבוב. אז יש רעיון במקום לעשות סיבוב, שייתן לנו אומץ. לא. הקדוש ברוך הוא לא מתערב בבחירה החופשית של אנשים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הוא לא מתערב. ולכן, הוא יכול להתערב, אם הוא רוצה, אבל הוא לא רוצה. אז כפי שאנחנו מכירים את העם יושב בציון, לא מחר העם יהיו כולם צדיקים. במיוחד שלהיות צדיק לאומי, זה יותר קשה מלהיות צדיק פרטי. אבל אנחנו בדרך. התחלנו, יצאנו לדרך. כמה זמן הדרך?
שנה, 10 שנים, 100 שנה, 1,000 שנה. אנחנו לא יודעים. בזמן יהושע בן נון, לקח זמן, יהושע עד דוד ושלמה, 300 שנה. עד אז הייתה אנדרלמוסיה, גם מדינית צבאית, כי היה פה שלטון פלישתים, לא נעים. 300 שנה היה פה שלטון פלישתים. עד ששמשון התחיל להזיז, שאול ודוד הצליח, ושלמה חיזק. וגם עבודה זרה, מלא, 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 נורא ביום. וגם במובן החברתי, מלחמות, היהודים והיהודים, הרגו כל שבט בנימין. פילגש בגבעה, סיפור. ובסוף הסתדר, הסתדר. היום הולך יותר מהר לאין ארוך. המדינה הזאת היא לא אידיאלית כרגע, אבל היא תהיה. היא יסוד כיסא השם בעולם. יוצא שקום מדינת ישראל זה בעצם הגשמת המאוויים הכי עליונים של ריבונו של עולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כשנגיע לשם, כשנגיע לגוי קדוש, ממלכת קונים וגוי קדוש, זה קיום המצווה. לפני זה, זה עדיין לא... נכון, לפני זה, לא מקיימים את המצווה שממלכת קונים וגוי קדוש, אבל מקיימים מצווה אחרת. למשל, למה הדבר דומה? אתה מתחתן, יש לך ילדים. בשביל מה ילדים? שיהיה צדיק. אבל הוא לא צדיק. ולמה הוא לא צדיק? כי הוא בן חודשיים. אבל אני לא אומר, אז לא קיימת מצווה. קיימת מצווה, מה אתה רוצה? קיימת מצווה ללדת ילד, זה מצווה. אבל הוא עוד לא קיימת את המצווה, שיהיה קדוש. אבל... זה נאמר בנפרד, יש שני ציוויים. נכון, יש שני ציוויים. אז יש ציווי... נכון. יש מצווה להקים מדינה, מדינה. יש מצווה שהמדינה הזאת תהיה ממלכת קונים וגוי קדוש. זה מתחיל למדינה, ובסוף ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה יכול לקחת זמן, כמו במדבר. לקח 100 שנים, מדבר, בארץ ישראל, ושופטים, וכן הלאה. יכול לקחת הרבה זמן, אנחנו לא יודעים. אבל נכון, יש מצווה להקים מדינה. איפה זה כתוב? יש פסוק. ויאמר שם משה לאמור לבני ישראל, תקימו מדינה. אין פסוק כזה. במיוחד שהמילה מודרנית, המילה מדינה היא מדינה, מילה מודרנית. סטייט. מה שכתוב, בכל מדינה ומדינה של המלך יושב-ראש. 127 מדינות, איפה אתה מגריל? מדינה, הכוונה, אזור, עיר. עם פרברים מסביב, זה מדינה. אז איפה כתוב בתורה להקים מדינה? והורשתם את הארץ. מה זה והורשתם? היא שלנו במובן הלאומי. מה? ירושה, לאומית. הרמב"ן, והגה אותה בספר מצוות, הרמב"ם, מצוות עשה ד', אומר שמצוות יישוב הארץ מתחלקת ל... 3 חלקים. א', כל יהודי צריך לגור בארץ. ברוך הרע, ברוך השם, יש היום 6,700,000 יהודים. אבל הרוב עדיין בחוץ לארץ. זה נקרא מצוות ישיבת הארץ. אתה חייב לשבת בארץ ולא בארצות הברית וכו'. מצווה ב', ליישב את הארץ. שהארץ הזאת לא תהיה שממה. לבנות בתים ולנטוע כרמים בארץ הזאת. זה חלק שני. יישוב הארץ.
ישיבת הארץ, ישוב הארץ. דבר שלישי, שלא נניח ממנה מקום ביד זולתנו מן האומות. לא יהיה מקום בידי עם אחר. כלומר, הארץ הזאת בידי העם הזה. זה נקרא מדינה, או בעברית, ירושת הארץ. ירושת הארץ, הכוונה, בעלות לאומית על הארץ הזאת. או במילים מודרניות, מצווה להקים מדינה. לא, של כיבוש לא, של ישיבה כן, של יישוב כן, אבל לא של ירושה. כי זה לא היה תחת שלטון מדיני שלנו. יש דעה שאומרת שגם ישיבה ויישוב לא קיים. ככה כותב שוט יושוט מלכול רבי יושב מקוטנה, יורד היה סמך וב, ככה כותב רבי סגור כגוין מלובלין, אתה חייב לגור. ולבנות תחת שלטון ישראל. לכן זה לא מצווה, אלא זה הכנה, מה שנקרא מכשירי מצווה. דוגמה, יש מצווה לאכול מצה, כן, אבל יש מצווה לזרוח איתה, לקצור, לטחון, לאפות, לא, זה מכשיר מצווה. אז הם אומרים, שלעלות לארץ ולבנות את הארץ זה מכשיר מצווה, אבל המצווה זה שהארץ תחת רשותנו. אבל הם דעת יחיד, כל הפוסקים אומרים לא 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 לא, גם אם אתה גר בארץ ואתה לא מיישב את הארץ, למה? אין לי כסף, אני זקן, אני בן 80, הערבים לא נותנים, אתה מקיים את המצווה של ישיבת הארץ. ואם אתה בונה את הארץ, ובונה בתים, ונוטע כרמים, תחת שלטון הטורקים, אתה מקיים מצוות יישוב הארץ. אבל אנחנו עכשיו מדברים על מצוות ירושת הארץ, שהארץ הזאת היא תחת בעלותנו. אם אנחנו, יש כמו היום בבעלותנו חלק ממדינת ישראל, חלק עוד לא, אנחנו מקיימים את המצווה הזאת חלקית. יפה מאוד. אתה צריך לתת לאכול לכל עניים, אין לי כסף, אני נותן לחצי, יישר כוח. נותן לעשירית, יישר כוח. כי אין לי, מה אני יכול לעשות? אני לא יכול. אתה צריך ללמד ילדים. אני מלמד. אבל יש ילדים, אף אחד לא מלמד. מה אני יכול לעשות? לא יכול ללמד יותר מ-14 שעות ביום. לא, לא יכול, לא יכול. לכן, גם לכן, בלחמת השחרור, שהיה חלק מארץ ישראל, קיימנו חלק של המצווה. זה גם... אתה צריך ללמוד כל התלמוד הבבלי. כן, כן, כן. אין מה, מה שאני יכול. לאט לאט, יהיה לנו כל הארץ וכן הלאה, לאט לאט. כן, זה מצווה. אם זה מצווה, זה קדוש. איך אתה יודע? אשר קידשנו במצוותיו. כל מצווה מקדשת. אתה עולה לארץ, זה מקדש. אתה מיישב את הארץ, זה מקדש. אתה מקים מדינה, זה מקדש. אתה עולה לצבא, זה מקדש. הצבא, הוא עושה את הירושה, את המצווה, זה מקדש. אבל זה לא אומר שאתה קדוש. אתה עוד קצת קדושה, עוד קצת קדושה. בשולחן ערוך זה לא כתוב, נכון. בשולחן ערוך זה לא כתוב, כי השולחן ערוך רק עוסק בהלכות שבזמנו. אבל
קורבנות, מלך, הוא לא עוסק. זה סדר היום של היהודי. אבל הרמב״ם עוסק בכל ההלכות. גם של עתיד לבוא. והרמב״ם כותב, כשאנחנו חוזרים, אנחנו חייבים להקים מלכות, מלך. מלך, מלך ישראל, על ארץ ישראל, מלך. אמנם היום זה עוד לא מלך, חצי מלך, רבע מלך, קצת מלך. אז הרמב״ם כן כותב, שולחן ערוך לא כותב. שולחן ערוך אפילו לא כותב, ואהבת לך כמוך. למה? כולם יודעים. אז השולחן ערוך זה מה שנוהג בימינו. כדי שיהיה שימושי היום. אבל איך עולה לנו לעשות חצי שיעור במלך? או שאולה אומר מלך? בכל המצוות זה ככה. אם אתה לא יכול לעשות הכל, לא אומרים לך אל תעשה כלום. אין לי תפילין של יד, תניח של ראש. אין לי תלית כל היום, רק שלוש שעות. שלוש שעות. אנחנו לא אומרים, אם אתה לא עושה את הכל, אל תעשה כלום. ממילא אני לא שומר שבת, אז אני לא אוכל כשר. מה זה קשור? ממילא אני לא אוכל כשר, אני לא שומר שבת. מה זה קשור? אתה לא אוכל כשר, מגיע לך סתירה. אבל זה לא פותר אותך. קוראים לזה, מי שאכל שום וריחו נודף, יאכל עוד יותר שום וריחו עוד יותר נודף? לא. מה שאתה לא יכול, אל תעשה. תעשה מה שאתה יכול. וגם אם הוא פושע, הוא מחלל שבת כי הוא פושע. בכל זאת, תאכל כשר. איגרת הרמב״ם, איגרת קידוש השם. יהודים התאסלמו, פחדו שיהרגו אותם, באו לבית הכנסת. אתה מתאסלם ואתה בא לבית הכנסת? אומר הרמב״ם, כן. מה שהוא התאסלם זה עבירה גדולה מאוד, אבל מה שהוא בא לבית הכנסת זה בסדר. תנו לו לבוא לבית הכנסת, אל תזרקו אותו. ודאי זה לא מחפר. אבל מה שהוא התאסלם, אבל לא אומרים לאדם שעושה עבירה, תעשה עוד עבירה, או אל תעשה מסוים. לא אומר. תמיד לתקן, אם אתה לא יכול לתקן את הכל, תתקן מה שאתה יכול לתקן. אז מצד אחד זה מצווה גדולה להקים מדינה, אם אתה יכול, לא בגלות, אתה לא יכול. זה ביטוי, הגשמה, המאוויים, העליונים, השמימיים, הנשגבים, לבנות פה מדינה שהיא יסוד כיסא השם בעולם. ועכשיו חזרנו לזה. אז למה אומרים הלל? מי שעושה מצווה אומר הלל? לא. מתי אומרים הלל? הצלה. הייתה הצלה. רצו להרוג, להבין ולהשמיד את כל היהודים של מדינת ישראל. ונהפך הוא. אשר ישלטו היהודים הם המסונאים. חמה קשה מאוד. מה שקוראים מלחמת קיום, מלחמה קיומית. אז דומה למה שהרב
בארות שהם עשו מלחמת קיום, שהם עשו מלחמת קיום. מוח התואר, אני לא יודע, שתכן לי לא. על מה דיברנו? מלחמת קיום. זה כמו מה שהרב כותב באורות, שמלחמת קיום, כשהאבות נלחמו, ידעו, ולראות המלחמה? כן. מלחמה קשה מאוד. את השחרור. עכשיו המלחמות יותר קלות. אבל הם עדיין. מלחמות קשות, מצווה גדולה. גם היום. אבל ברוך השם, שיש צבא. גם בגלות. הייתה לנו מצווה לכבוש את הארץ, אבל לא יכולנו. עכשיו, ברוך השם. אנחנו יכולים. אז הייתה הצלה. כשיש הצלה, אומרים הלל. דוגמה, חנוכה. אז למה הפורים לא אומרים הלל? שלושה תירוצים בגמרא. א', זה נס שבחוץ לארץ. ב', אנחנו עדיין עבדי אחשוורוש. ג', קריאת המגילה זה כמו הלל. אומר המאירי, חידוש, נמצא במדבר ואין לו מגילה. הלל. כמו חנוכה. יום עצמאות, זה כמו חנוכה. יותר מחנוכה. ניצחון יותר גדול, נס יותר גדול, נכון? לא פח השמן, אבל ניצחון. לא קשור אשכנזים ספרדים. ספרדים לא אומרים הלל בראש חודש בברכה. למה? כי ראש חודש זה לא הצלה. איזה הצלה. אלא זה מנהג. בגלל שזה מנהג אומרים חצי הלל, אשכנזים מברכים, ספרדים לא מברכים. אבל יום עצמאות זה כמו חנוכה. גם אשכנזים, גם ספרדים. כן. הרב כתוב שבחנוכה אחרי שנה הם קבעו את זה. נכון. חיכו לזה. נכון. אז מה הם קבעו שם? כלומר, אם נגיד הלל, היו ממשיכים לומר, בלי קשר לזה, אם היה אחרי שנה, זה ככה. או לא? בפעם הראשונה אמרו הלל. על זה אין ויכוח. אבל האם לקבוע את זה כל שנה או לא, זה החליטו אחרי שנה. מה? מתי שזה קרה? סיסרא מת, אמרו הלל. עברו את הירדן, אמרו הלל. כל פעם. שהייתה הצלה גדולה, אמרו הלל. באותו רגע, אבל זה לא אומר. דורות. אחר כך החליטו. לדורות. הלל. למה אין חיכוי? אנחנו... כי זה עוד שנה. האם עוד שנה נגיד או לא? אנחנו גם המתנו ביום העצמאות עוד שנה, לראות... לא. אני לא יודע מתי קבעו חג ראש השנה קבוע. יום העצמאות קבוע. באותו רגע אמרו הלל. עכשיו, האם יגידו גם הלל כל שנה או לא כל שנה? אז החליטו אחרי שנה. אמרו כן, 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 נגיד כל שנה. זה כמו חנוכה. יותר טוב מחנוכה. כי אחרי חנוכה הכל יידרדר נורא ביום. ופה... מתחזקים ומתחזקים. בצבא, ובכלכלה, ובתורה. מי שתיקן את הלל בחנוכה, היה לו יותר כוח. הוא גם תיקן נרות, גם תיקן לב. הוא תיקן לתמיד. והגמרא, פסחים, קובזיין, הנביאים תיקנו שכל פעם שיהיה הצלה, צריך לומר הלל. באותו רגע. האם... להמשיך או לא, זה החכמים יחליטו. מלחמת יום הכיפורים הייתה הצלה, לא קבעו. למה? נכלל ביום עצמאות.
אז למה ששת הימים קבעו? ירושלים זה מיוחד. אבל בשביל גם מלחמת יום הכיפורים היה נס גדול מאוד. אז זה לא משנה, אשכנזים, ספרדים. כמו חנוכה. או כמו פורים, רק פורים הסברנו. למה לא אומרים עליהם? מה עושים ביום חג? לא כתוב. חכמים גם אומרים. למה לא לקבוע חג בפורים? קל וחומר. מה פסח? מעבדות לחירות. פורים עם מיטה לחיים, כל שכן. טוב, אמרנו שלושה נימוקים. חוץ לארץ, עבדי אחשוורוש, קריאת המגילה. אז אתה מבין, אם יש הצלה ממיטה לחיים, צריך לקבוע חג. מה עושים באותו חג? לא כתוב, חג. אז מה זה בא לידי ביטוי? לא הספד, לא תענית, לא תחנון. ודברים חיוביים, הם יחליטו מה הם רוצים. אז זה הרבה חגים. פורים זה פרנקפורט. חתם סופר, בתאריך מסוים, בפרנקפורט, עשו חג. למה? הייתה שמועה שהם רוצים לרצוח את כל היהודים. בסוף לא קרה כלום. קבעו חג. יכול להיות בסוף שזה היה הכל שמועת שווא. לא חושב השם. העיקר שלא קרה כלום. יש פורים בפרנקפורט, פורים בורגול, פורים טריפולי, כל פעם שהייתה הצלה, קבעו פורים. מה עשו באותו יום? זה חכמים קבעו. אבל עיקר, לא הספד, לא תענית, ובימינו לא תחנו. כן. אם אדם מקיים מצווה, כל היום מתקדש בגלל המצווה? כל ה? כל היום. אנחנו אומרים, היום נהיה עכשיו מקבל קדושה. ולא לזה ולא לזה. לא, זה תלוי. מה, בגלל קיום מצווה? לא, לא. לא בגלל מצווה. כמו במצווה, אדם מניח תפילים כל היום שלו, נהיה יום חג שלו. נכון, אתה צודק, לא כל היום. אבל אם חכמים אמרו לקבוע חג, צריך לקבוע חג. אז כל היום חג. ודאי, אם אני עושה מצווה, לא כל היום מתקדש. אלא אם כן אני הולך עם ציצית. אבל זה מתקדש, זה עוד לא... אולי אפשר להגיד בפעם הראשונה, כמו ילד נכנס... נכון, נכון. אבל פה אני לא דן אם היום הוא קדוש או לא. אני דן אם הלל, לא הלל. יום טוב, לא יום טוב. אני דן מה עושים ביום טוב הזה. חכמים יקבעו. אמרו חנוכה, נדליק נרות, טוב. פורים נקרא במגילה, במשלוח מנות, טוב. למה בחנוכה לא משלוח מנות? למה בפורים לא מדליקים נרות? לא יודע. כל חג קבעו על פי מה שראו לנכון. כמובן בימינו לא יכלו לקבוע הרבה. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. יש עניין ללכת לראות את המטס? יש עניין. כמו שהרב צוידה אומר על המצעד. כן, לראות את המטס. איפה המטס? בחיפה? כל עובר על הארץ. עבר לארץ. כל מיני נקודות. כל מיני. תזמונים. כן. אם אדם שואל מה עדיף, לראות מטס או ללמוד תורה, תלמד תורה. אני רוצה לראות מטס, מה טוב. אם אף אחד לא הולך למטס, מצווה ללכת, הנה, ברוך השם. אנחנו שמחים. זה מה שנקרא מצווה שאף אחד לא עושה. אני חושב כולם הולכים לראות את המטס. להודות לשם, הנה יש את סבא. נס. כן, ודאי. היה ראוי לעשות גם מצד צהל, אבל לא עושים. מסובך. אתה רואה, סבא, אתה מודה לשם. שיש לנו את סבא, מטוס, מיוחד. אז זה מצווה ללכת, להודות לשם,
כלומר, איזה דבר נפלא, איזה דבר עצום, נכון? אם זה רק תחושה אסתטית. בואו, תראה מטוס, עושה כזה, כמה גלגולים. אז זה לא, לא בזה מדובר. לא, אלא להודות לשם על הנס הגדול, להתחזק, לעשות מדינה טובה וכן הלאה. נס גדול. כן, ודאי. ושם זה נראה כאילו הם מסרו את עצמם וזה... נכון, גם פה. מי שהולך לצבא, הוא יודע שהוא עלול להרגע. אולי זה יותר אפילו, כי הוא ממש נכנס לכישה מלחמה, נכון, נכון. הוא מסר את עצמו למי שהיה שם, השליט הזה. כן, כל מי שהולך ללחם, ידוע שהוא עלול לחטוף כדור. זה מסירות נפש על עם ישראל, על ארץ ישראל, על קידוש השם, נכון. המלכות הרגה אותו, המלכות הרגה אותו. אבל המלכות הרגה אותו לא בגלל שהוא גנב או דבר כזה, אלא בגלל שהוא עשה למען עם ישראל. טוב, יש עוד שאלות? ענינו לכל השאלות כמעט. שמע שגמרתי את השיעור, קודם הוא היה מנומס.